שהתחיל בכמה עשרות מטופלים מורשים בקנאביס רפואי בסוף שנות ה-90, הפך לשוק של אלפי מטופלים השנה. השוק הרגיש הזה, שהיה אמור להישאר בידי המדינה בפיקוח הדוק על סם שעלול לזלוג במהירות לגורמים עבריינים לשוק שחור, הופרט למעשה בפועל. הנה הכתבה של נוגה איתן, תחקיר אורית רונאל אופיר. אני עבדתי 35 שנה בהוראה. כל פעם אני אמרתי, מה אני אעשה שאני אעשה לפי זה? והחלום שלי היה לפתוח חממת צמחים של צמחי תבלין. ואחרי שהקמתי את החממה בבית, וכבר התחלתי למכור, זה היה היום הראשון של הגידול שלי, הבן שלי הביא לי את האישור ממשרד הבריאות. זה היה מין... אני לא האמנתי שמישהו ייתן. באותו יום, אם תפסיק עם הצמח, עם הצמחי תבלין שלך, עם הלואיזה, יש לי צמח תבלין הכי טוב. אני לא ישן בלילות. גם. וקנאביס הרפואי זה פשוט תרופה. אי אפשר להסביר, זה פשוט, אתה מרגיש שזה עוזר לך, שזה כל התופעות שמהם אתה הכי סובל, בעצם כמעט לא קיימות. וקיבלתי את הקנאביס באופן סדיר, התחלתי את הטיפול, ועכשיו אין לי חודשיים ואני באמצע הטיפול, ושבוע שעבר לא הלכתי לטיפול. למה? כי לא יכולתי. כמה פעמים ענו לך בכל השבועות האלה? בכל השבועות האלה אני התקשרתי להם יום-יום במשך חודש וחצי. בערך שעתיים, שלוש, רק של... תפוס. זה התחיל בקטן בסוף שנות ה-90. בהתחלה באמת היו מעט אנשים שטיפלו בעצמם בקנאביס, ואז השאלה לא הייתה איך הם משיגים את זה. לאט לאט זה הפך להיות מין ענק, שבראשו עומד בן אדם אחד שיש לו את האפשרות לחתום, ויש לו את המונופול לחתום. כאן, בבית החולים הברבנל, יושב האיש שהוא כמעט הרגולציה כולה. הוא קובע מי יקבל ואיזו כמות, והוא קובע גם מי יגדל. מצד של דוקטור ברוך, לקבל רישיון לגידול, גם בין דברים איתו על מיקום, על מחיר, וגם לסיכומים, והוא הפנה אותנו לקבל רישיון מאורי גלאזר. לגלאזר, יזם של פרויקטים קטנים בתחום התקשורת, אין רקע רפואי או חקלאי ואין לו תפקיד רשמי במערכת הבריאות. בשעה וחצי של שיחה הבנו שאם אנחנו רוצים רישיון, אנחנו צריכים לתת לו להיות שותף ולפעול לפי דרך שהוא מתריך. אורי גלאזר סירב להתראיין למבט שני, אבל קבע כעובדה שהוא יהיה נוכח בריאיון עם דוקטור ברוך. שמענו מכמה אנשים שרצו לגדל, שאתה הפנית אותם למר גלאזר. ושמר גלאזר הציע מימון פרטי, ישיר או עקיף, ובעצם הוא... העביר למגדלים הפוטנציאליים שיש לו אינסנטיב כלכלי כאן. היה שלב מסוים שאורי היה בעניין, מטרות. בעניין באיזה מובן? בעניין כלכלי, שחשב באמת לעשות. אז אין פה ניגוד אינטרסים? כן. ברגע שהוא, שיחסינו עלו על שאלה האם להיכנס ל-UCT, הדבר הראשון שקבעתי לו, זה אמרתי, אני מוכן, אבל אז יש התחייבות שלך שאין לך שום אינסנטיב כלכלי. ואתה מקבל כסף מהמערכת הזאת? לא. לא? לא. כי זה גם טענה שנשמעה. קראתי לכל המגדלים. אוקיי. אם מנכ"ל משרד הבריאות חושב שאני מיציתי את תפקידי בתחום, זה בהחלט מתוך הסמכות, ואני אקבל את זה גם בהבנה. בצער, אני לא מנסה לומר לרגע שלא. הנה סיפורה של יהוד, בחורה ישראלית, יהודיה, שבסך הכל ביקשה לנגן על עוגב במנזר, אבל מהר מאוד מצאה את עצמה נרדפת בעקבות תלונות ותחקירים של יד לאחים. הנה הכתבה של נוגה איתן בורנשטיין, תחקיר שולי שוורץ אלנר, האח הגדול והיהודי, החלק הראשון. אני מוזיקאית ואני מנגנת בעוגב, ואני הייתי צריכה למצוא מקום שאני אוכל לנגן בו ולהתאמן בו. במשך חודשים ארוכים הגיע יוד, סטודנטית לתואר שני במוסיקה, להתאמן בנגינת עוגב במנזר רטיסבון שבמרכז ירושלים.
עד שהודיעו לי שאני לא יכולה להתאמן שם יותר. יד נעלמה, כך גילתה יוד, החליטה להפסיק את שגרת האימונים שלה וגם את קשרי הידידות שלה עם הכומר האחראי על הקונצרטים הליטורגיים במנזר. אמרו לי שאני לא יכולה יותר להתאמן שם, אני לא יכולה יותר להגיע לשם. לא רק להתאמן ולנגן, פשוט להפסיק להגיע לשם בכלל. הם קיבלו מכתב מארגון בשם יד לאחים, והבנתי שהם אימו עליהם באיזשהו משהו, והאשימו אותם בפעילות מיסיונרית כלפיי. מישהו עשה עבודת תחקיר יסודית, איתר את שמם ואת כתובתם של הוריה, ושלח להם מכתב המתאר את כל תנועותיה של יהוד במנזר. המכתב מזהיר מפני נפילתה הוודאית לזרועות המיסיון. נכנסנו לכנסייה, היו שם מספר כמרים אשר התפללו את תפילת הערב. לתדמתי ראיתי את ביתך עם המיסל בידיה. המראה גרם לזעזוע פנימי עמוק. לא הבנתי למה פתאום נוחתים עליי וניסיתי להמשיך בחיים רגילים, אבל כל הזמן הסתכלתי מאחוריי, מישהו עוקב, מישהו מסתכל. אנחנו מקבלים מידע על אנשים, או נגיד מישהו גלל באינטרנט, מצא מידע על אנשים שונים שעוסקים במיסיון. אנחנו דואגים לידע בנושא הזה את משרד החיים. אז אנחנו נותנים להם את המידע שבידיהם. אנחנו מקבלים לאן מעפים ודאורים להיות איזה משרד. איזה עפים אמור לצלוק. יש לנו לקוחות שישבו, היו צריכים לגשת לרעיון של איחוד משפחה. כלומר, אדם יהודי ישראלי שמתחתן עם מישהי מחוץ לארץ שהיא לא יהודיה. כשהם שילמו את האגרה במשרד הפנים וביקשו לקבל מעמד, הפקידה, בטעות כנראה, רשמה בצד שני של הקבלה, תשלום האגרה, התיק עובר לבדיקה של יד לאחים, האם יש לאישה קשר ליהדות משיחית, וטרם הוחזר עלינו מה עליי לעשות. ירדן אל ישיב, עיוורת מלידה, היא בקטגוריה של הנשמות הטהורות שביד לאחים מנסים להראות להן את הדרך. אמרו לי שאנחנו נוסעים לטייל, שאלתי לאן, הם אמרו לי חכי. הם לא אמרו לי לאן. נסעתי איתם באוטו, ובסופו של דבר הם הביאו אותי למשרד שלהם, לבני ברק. ואז שאלתי, רגע, למה הבאתם אותי לכאן? אמרו, יש מישהו שרוצה לדבר איתך. לא כך רציתי, אבל כבר הייתי שם, ולא יכולתי ללכת לבד למקום אחר. הוא כל הזמן אמר שאני לא יהודיה, הוא אמר לי כל הזמן שאני נמצאת באיזושהי קאט ושאוי ואבוי לי אם אני, אלוהים לא אוהב את זה, שאוי ואבוי אם אני אמשיך להיות שם, אלוהים יעניש אותי. היה לי ממש, כשאני זוכרת שפשוט בכיתי, כי לא ידעתי מה לעשות זה, מבחינתי זה היה נראה כמו נצח. היו לי ספרי ברייל של הברית החדשה, שלא כל כך קל להשיג אותה, אין כאלה בארץ, צריך להשיג כאלה מארצות הברית, והיו לי כאלה והם פשוט נכנסו לחדר שלי, במקום שגרתי בו אז, בלי שידעתי, הם פשוט לקחו אותם משם. היטלריסטים, אם מחשיכם תסתלקו מארצנו, תסתלקו מעירנו, תסתלקו, לכו לסין, לכו ליפן, יש לכם שם מיליארדים, לכו להודו, מה אתם רוצים מנשמות יהודיות זקות וטהורות? הממשלה מנצלת את הדמוקרטיה כדי לא לעשות מה שחייבת. היא צריכה להחליט אם זה מדינה יהודית או דמוקרטית. ביחד זה לא תמיד הולך, זה לא חברים. דמוקרטיה שסותרת לתורה, זה לא זיווג טוב. יד לאחים הרי נלחם בקטות, הוא בעצמו סוג של קט מאוד מאוד מסוכנת, ואנחנו מאוד מוטרדים ומודאגים שקבוצות כאלה הם שמפעילות היום את הגורמים הרשמיים שמנהלים את מדינת ישראל, זאת הבעיה. ילדים זו שמחה במדינת ישראל. ואם נכנס להיריון לא רצוי כשאת נשואה ועדיין לא מלאו לך 40, תיווכחי די מהר שגם את מחויבת למאמץ הדמוגרפי. שלום, רציתי לשאול לגבי הפסקת הריון, איך זה נעשה? כמה? אני בת 32. מישהו אין לך מוצדקת? שאני לא רוצה, יש לי כבר שני ילדים ואני לא רוצה כרגע עוד ילד. יש לך איזושהי סיבה מוצדקת, זה החוק. שנינו היינו סטודנטים, אני הייתי סטודנטית בשנה א', כבר הייתי במסלול של עבודה חדשה, עם שלושה ילדים שככה כבר קצת גדלו. עבדתי בתור סדרנית בקולנוע, עבודה של סטודנטים, וב-21 שקל לשעה אני נראה לי בקושי חתוך יכולה להכיל. כשלהלכה הגזרות הן כאלה שציבור אנשים לא עומד בהן, למעשה יש מסלולים עוקפי חוק, תחמונים וקומבינות. יש לי מה לך שאת לא נופלת באף אחד מהסעיפים.
אז אמרתי לה, מה זאת אומרת? אין דבר כזה. אז תמצאי סעיף שאני כן מתאימה, כי אני... כי זה המצב כרגע, זאת המציאות שלי, ו... ו... ואני... זה רעיון שאני לא רוצה להמשיך. ומה אני עושה עכשיו? אני לא רוצה סעיף כזה. לא, היא אמרה לי, את יכולה להתאים את עצמך לאחד מהסעיפים. להתאים את עצמך? כן. תגיד לי איך אני משכנעת, כי אני לא יודעת. אני לא יודעת. אני לא יודעת. תדריך אותי מה להגיד, זה לא יהיה לי בעיה, אתה בטוח? נכון, לא קשור כל כך. לשקר הן מבינות לבד, זאת אומרת, מה שהן עושות בדרך כלל. רוב הנשים, גם בהתייעצות עם חברות שכבר עשו את זה, גם בשיחות עם רופאים אחרים, הן מבינות, אוקיי, אז אני לא עונה לקריטריון הזה. יש שם קריטריון שאם ההיריון הוא לא מבעלי, אני יכולה לעשות את זה, אז אני אגיד שההיריון לא מבעלי. אני התקשרתי לרופא נפש, מה שאתה יודע, זה לא מספיק. מה לא מספיק? תקשיבי, זה לא מספיק. זה לא עונה לנו על הקריטריונים של החוק. אין לך מה לכעוס עליי, אבל אפשר לעשות שזה יתאים לחוק. שני דברים אפשריים. אפשרות אחת שתבחרי לך איזשהו סעיף אחר מתוך הסעיפים כאן, ואתם עושים את זה בשלה, ותשים במה שאת רוצה. האפשרות השנייה שעבר רופא שלנו ידבר עם דוקטור ס... והוא יסביר לה מה היא צריכה לכתוב המכתב. אני לא צריך להגיד שאני... בגדתי בבעלי, כי זה לא בא בחשבון. זה הטיעון הכי קל, זאת אומרת, שאני לא עדיין לא סוגרת איתך, מתאחרת, זאת אומרת, זה הכי קל, זה לא משום בעיה.